שלום יוטיוב, זה בית הגידול שלי, עדיין בשלבי התארגנות. יש לנו פה רביעיות רגילות, יש לנו פה כלובים שהם לא מי יודע מה נוחים, זה למקרה חירום שצריך עוד זוגות ואין איפה לשים, שמים פה. הרביעייה הזאת בנויה ככה עם שתי דלתות. אני לא אוהב את הרביעיות האלה, הן מאוד קטנות, הן לא נוחות, הן באות בלי רשת צפה, זאת רשת שאני הוספתי. זו גם יחידה רביעייה איטלקית, גם כן לא מי יודע מה. כאן יש לנו מה שנקרא שעון שבת, פה מחברים רדיאטורים, רוצים לחמם קצת בחורף, ומכוונים פה את השעון, ככה שהוא עובד כל 5 שעות, הוא נותן שעת עבודה, או איך שרוצים לכוון את זה. כאן יש לי את הארונות עם הציודים, כל הציודים שלנו, רדיו כמו שאתם רואים, לשים מוזיקה כדי לחמם את הציפורים, או סתם לשמוע מוזיקה. כלובים קטנים, כאן לוקחים נקבות מוכנות, שמים אותם ככה בכלובים האלה ליום יומיים, ככה בצורה כזו, ליד הכלובים הגדולים, ככה שהזכר יראה אותה, לתת להם התאקלמות, ואז אחרי זה להכניס את הנקבה ביחד עם הזכר. כאן יש לנו וולייר. וולייר נועד, זה כלוב גדול של 1.20 מטר על 2 ומשהו גובה, שיש לנו חלון שנותן גם שמש, זה יתרון. ומה שחשוב פה, שהוולייר הזה הוא נותן להם להיות בכושר, זאת אומרת כשהם בנשירה הם מחליפים יותר מהר, ואחרי שהם עבדו בעונה שעברה הם מאוד עייפים ומותשים, הם בכלובים קטנים כמו אלה כלובים יחסית קטנים לעומת אלה שאני בניתי שהם יותר גדולים, תכף נחזור אליהם. הוולייר הזה נותן להם אפשרות לעוף ולהיות יותר ספורטיביים, בעיקר זה טוב לזכרים, בזמן הזיווג הזכרים יכולים לעוף טוב ולקפוץ על הנקבות ולזווג טוב. זכרים שהם לא בכושר טוב, הם לא מצליחים לזווג טוב וזה מוריד מכמות הביצים הפוריות. מה שאנחנו רואים פה זה ונטה, יש פה כמה ונטות קטנות, לפעמים יש פה לחות גבוהה מדי, אז רצוי להדליק את הוונטות, מחברים פה עם החשמל מוכן, ואז זה מפזר קצת הלחות. עכשיו, לא לשכוח, אסור לשים ונטות או מאווררים לכיוון הציפורים, תמיד הפוך מהם ולא עליהם. מה שיש לנו עוד כאן זה מד חום, אנחנו צריכים לדעת את הטמפרטורה בחדר. פה יש לי עוד ארונות נוספות לכלים ודברים כאלה, גם למטה. כאן אנחנו רואים כלובים קלאסיים לריבוי, שהורדתי כאן את הקנים שלהם, כי הזכרים כרגע בשלב התחממות מה שנקרא, וכאן רואים את זה עם הקן, אפשר לראות. עכשיו כאן יש לנו, הדבר הכי חשוב זה ההפקה שתהיה בהישג יד, נגד קינים, להיאבק וכל זה. כאן יש לנו טבלאות, לרשום מספר כלוב, מי הטיל, מתי, יש לנו פה טבלאות נוספות, כאן כל מיני רשימות של תערובות למי שמעוניין, הם יכולים להעתיק. התערובות האלה הגיעו מאתרים ספרדיים. כאן יש לנו בוולייר מתקנים לאוכל, לציפורים שאפים, מבחנות שהשתמשתי בהם בעבר, עכשיו אני כבר לא צריך אותם. יש לי את המתקן מים הגדול הזה, מתקן אוכל ברצפה, מתקן למזון ביצים. אני נותן להם לפעמים מקלחות, אפשר לראות פה בקופסה הזאת, תולים להם את זה גבוה, ואפשר לשים גם על הרצפה, רצוי שלא, כשיש חול זה עושה בוץ ולכלוך ולא בריא בכלל. עכשיו כאן אנחנו רואים חול נקי, מסונן, חול ים,
שחובה להחליף פעם בשבוע, לא להשאיר את זה ולנפות ולהוציא את הקקי, פשוט להחליף חול. כל מה שאתם רואים פה זה בסך הכל דלי חול אחד, לא יותר מזה. נחזור לוולירים האלה שאני הכנתי. הוולירים האלה הם עבודת יד, הם מעץ שאני עשיתי, שפכטל וצבע שמן, למנוע התחברות של קינים. אפשר לראות כאן שיש מגירות, כל כלוב ממוספר, אפשר לרשום את ה-1, 2, כל כלוב, מתי הטילו, מה יצא, כמה יצא, מעקב. בציפורים כאן אפשר לראות שיש להם טבעות. הטבעות האלה מיועדות לשתי מצבים, לסימון של זכר או נקבה, או לסימון של גנים. זאת אומרת שאם יש זוג שנניח יש להם צבע כתום, אז כדי שלא יתערבבו אחים, שמים לכל הילדים צבע כתום, וככה ששמים נגיד כתום עם זוג אחר שיש לו סימון שחור, ואז אתה יודע שלא ערבבת, אתם יודעים שלא ערבבתם דם של משפחה, וככה מונעים את כל הבלגן הזה של מה שנקרא פצועים וכאלה עם כנפיים לא טובות, מומים למיניהם. עדיף לערבב, לא עדיף, חובה, אני ממליץ לערבב ממשפחות שונות, לא אחים ולא דודים, תמיד דם אחר, זה מחזק את הקנרים. מה עוד יש לנו? יש לנו פה, אפשר לראות שהמגירה נשלפת עם ניירות, שכשרוצים לנקות פשוט מחליפים את הנייר ואז זה קל. פה יש לנו רשת צפה שאפשר גם לפרק אותה בקלות, סבידה, מים, רצוי למספר את המים כדי בעונת הרבייה כשיש גוזלים לא לערבב מבחנות, כדי לשמור על הבריאות של הגוזלים. כאן יש לנו מזון ביצים בלגי יבש, מזון שאני מכין חצי יבש, חצי לח כזה. פה יש לנו אחד שאלוהים יעזור לו, אני מנסה להציל אותו, מקווה שקיבלתי אותו מאחד החבר'ה עם רגל שבורה, ואני מנסה לקבע לו את הרגל עם דבק. עכשיו אנחנו רואים שהוא מתחיל לעמוד על רגל אחת, מקווה שזה יעזור. מה עוד יש לנו? הכלובים האלה נבנו בבנייה עצמית, אפשר לראות פה את החורים שעשיתי שבלונה וכל החורים אותו דבר. הרשת הזאת באה קנויה, קונים אותה 2 מטר על מטר, ואפשר לחתוך חתיכות לפי הגודל הרצוי. כאן למטה אפשר לראות שהרשת מכופפת, זה לא בעיה, אני כיפפתי בעבודה אצלנו, יש מכשיר, אבל אפשר לכופף ללחוץ עם ברזל ולכופף עם פטיש, זה שום דבר. כל אחד ימדוד את הדלתות לפי הגודל הרצוי, ואני ממליץ על זה, כי זה עדיף על החזיתות שנמכרות מוכנות, שיש להם דלת כזו. אני לא אוהב את זה, פה יש יותר מקום לאוכל, פה אפשר לקבוע איפה רוצים את הדלת, איפה רוצים, אני בחרתי שהדלת תהיה באמצע, כל אחד והשיקולים שלו. פה אנחנו רואים שחתכתי עם דיסק את הפין הזה, וגם למטה, והשארתי 4 פינים מספיק, מכניסים את זה ככה בצורת כיפוף כזאת, עם בטן, ואז זה נכנס לחורים. עושים שבלונה עם חורים, ניתן לפרק את זה בקלות. הדלת, אני בניתי אותה בעצמי, נפתח פה דלת שאין ציפורים, שלא יברחו לנו, פשוט מרימים אותה, את הדלת, לוחצים טיפה עם היד ומורידים. עכשיו מרימים ומסובבים, לא צריך קפיץ, לא צריך כלום, הדלת גדולה, פה השחזתי עם דיסק שלא נסרט, אני כופפתי את כל האלמנטים האלה, זה לא בעיה, יצרתי מין ציר כזה, ממש שטויות עם פלייר שפיץ ופלייר רגיל ודיסק, עושים את כל העבודה הזאת. מברגה שעושה חורים פה עם מקדחים, ושצפה לפי מידה, מגירות, והנה יש לנו כלוב חבל על הזמן גדול, הוא לפחות בנפח שלו, הוא לפחות פי 2
מהגודל של הרביעיות הסטנדרטיות האלה. היתרון היחידי בהם, בעצם שתי יתרונות, שהם הורגים את הגוזלים, את הציפורים. ציפור שיוצא בעונה, אחרי סוף עונה מכלובים כאלה, יוצא גמור. והיתרון השני, זה שיש להם את הדלתות עם הצדדיות שאפשר לשים פה בתי הטלה. זה כיף, נחמד לפרק, להוציא, נוח להאכיל גוזלים למי שמאכיל. וזהו, זה בית הגידול שלי. אנחנו עכשיו דרך אגב בחודש סוף אוקטובר, אני הכנסתי את הזכרים הראשונים פה להתחממות, כדי שכל מי שגמר את ההחלפה הכנסתי אותו לפה כדי שיתחמם. אני ממליץ להכניס את הזוגות בסוף ינואר, תחילת פברואר, משהו כזה. ואז יש לנו 5-6 חודשים של עבודה. עכשיו בעיה רצינית לחדשים, גם לי זה קרה בהתחלה ולא ידעתי, פשוט כשמכניסים צעירים מדי הם מתים הגוזלים ואף אחד לא יודע למה, וסיפורים, ותחפשו מיליון כתבות באינטרנט ולא תדעו למה הם לא מאכילים. אז הבסיס להכנסת זוגות זה לפחות שהנקבה תהיה בוגרת, כלומר 10 חודשים ומעלה, לא פחות מזה. פחות מזה יהיו כישלונות, וגם בגיל הזה יש מצב שבהטלה הראשונה והשנייה תהיה התנסות וימותו גוזלים, אבל עדיף לתת להם שקט, חדר כזה ריק, נקי, בלי ציפורים אחרים איתם, בלי יונים, בלי קשקושים, חדר נקי, לשמור על ניקיון כל הזמן ועל שקט. אפשר לשים להם מוזיקה או צפצוף של ציפורים דרך היוטיוב, וזהו. לאט לאט הם מתארגנים להם אחרי הטלה או 2, יש כאלה שבפעם הראשונה, וזהו. וזוגות בוגרים של שנה שעברה הם כבר מומחים, אז הם יכולים לעשות את כל הגוזלים שלהם בצ'יק, לא ימותו להם וכמעט ולא. אני אוהב לעבוד עם בוגרים, רוב המגדלים מוכרים את הבוגרים של שנה שעברה ועובדים עם צעירים. אני עובד גם וגם. אני אוהב את הבוגרים, אפשר לסמוך עליהם. וזהו, עד כאן יוטיוב, שאול, להתראות, ביי.